אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כבוד השר, אני, האמת שכרגע ראיתי הודעה של הישיבת סיעה החסויה מהליכוד, מה שנקרא הפודקאסט של הליכוד. אני ראיתי שם משפט שאני באמת, אני מחויב להגיע לפה ולדבר עליו. משפט נאמר על ידי שר הביטחון, שאני משתדל כמובן לברור את מילותיי, לשמור על כבודו של השר, אבל גם הוא צריך לשמור על כבודם של תושבי אופקים וסדרות באמירה הזו, שלא כל אישה באופקים וסדרות תחליט לאיזה שלב צהל יעבור. אז אדוני השר, אני חושב שהאמירה הזו היא אמירה חסרת אחריות. אני חושב שאתה התבלבלת וטעית לומר דבר כזה על נשות אופקים וסדרות, אלה מהפריפריה, מה שנקרא. אני רק רוצה להזכיר לכבוד השר שבבוקר של השביעי באוקטובר, כאשר אנחנו היינו לבד, היינו לבד, נשות אופקים וסדרות היו לבד, אף אחד לא בא לעזור. אני לא חושב שיש מישהו במדינה הזו שיכול להעלות על דל שפתיו לדבר כנגדן, לדבר כנגד הנשים הגיבורות שלנו, כמו, אני יכול לדבר מקרבה, דודה שלי, טלי חדד, בנה איתמר, צוער בגדוד גפן, יצא להילחם במחבלים ברחוב המקביל שבו אני נלחמתי, נפצע קשה, שתי כדורים בבטן, כדור ברגל, אמא שלו פינתה אותו, כשהבן שלה פצוע קשה היא חזרה ופינתה עוד פצועים. אז כבוד השר, אני רוצה לומר לך שאתה התבלבלת ואתה טעית בגדול. מי שיקבע לאיזה שלב יעבור צהל זה בדיוק אנשים בסדרות ובאופקים, אנשים שהיו לבד באותו הבוקר, לגמרי לבד, ואתה יודע מצוין שהיינו שם לבד. כבוד השר, אני מצפה ממך באמת לחזור בך על האמירות האומללות האלה. הנשים שלנו הן נשים גיבורות, הן נשים חזקות ועוצמתיות, שבלעדיהן אגב עד עכשיו היית מנהל אירועי בני ערובה וצבא שמיים אצלנו ביישובים, כי אתם לא הייתם באותו הבוקר. תודה רבה.